סטטוס מנטלי. סטטוס מנטלי אולי הדבר החשוב ביותר שצריך ללמוד אותו. הסטטוס המנטלי הוא חלק מהקבלה או הצגה פסיכיאטרית. הוא בא אחרי שאנחנו אוספים אנמנזה על סיבת הפנייה, נסיבות הפנייה, תלונה עיקרית, תולדות פסיכיאטריים, תולדות חיים והתפתחות, תולדות גופניים ומחלות. מופיע הסטטוס המנטלי ואחריו כל המידע מאפשר הבחנה והבחנה מבדלת, סיכון, פרוגנוזה וטיפול. הסטטוס המנטלי בנוי כמו בניין, עם קומות. יש קומה ראשונה שצריכה להיות מאוד חזקה כדי להחזיק את הבניין, ומסקנות על הקומה הראשונה, על התצפית. הקומה הראשונה היא תצפית, ויתר הסטטוס הוא מסקנות מקצועיות קליניות על התצפית. הקומה הראשונה, כמו שאמרתי, תצפית, אתם רואים שזה קל לזכור את זה. הופעה, זה הדבר הראשון ששמים לב על המטופל, התנהגות זה אחרי כמה דקות שהוא מוזז בחדר, דיבור זה צורת הדיבור שלו, ויחס לבודק זה התרשמות של הופעה, התנהגות ודיבור, איך הוא מתייחס מבחינת שיתוף פעולה ויחס שלו לבודק. כדי לסדר לנו במחשבות את הסטטוס ואת התצפית, אנחנו יכולים להשתמש במין בר כזה או קו כזה, שבצד אחד יש מינוס, בצד שני יש פלוס, וביניהם יש ספקטרום, וליישם את זה כדי לסדר לעצמנו את התצפית בצורה עקבית. אז למשל בהופעה, בצד אחד יהיה מרושל, בצד שני יהיה מטופח, באמצע יהיה מסודר. התנהגות, בצד אחד לא יזוז בכלל, קפוא, בצד שני אי שקט גדול, ויהיה לנו את הספקטרום של האטה פסיכומוטורית קשה, בינונית, קלה, רגוע, אי שקט קל, אי שקט בינוני, אי שקט קשה, ועל כל זה צריך לציין את הדברים המיוחדים, רעד או תנועות מיוחדות. לדיבור יש מימדים מרובים שצריך ליישם עליהם את המבר הזה. מצד אחד למשל יכול להיות שהחולה לא מדבר בכלל, שותק, מצד שני נפח דיבור גדול, אבל יש עוד מימדים לדיבור, חוץ מהנפח יש גם את החוזק, יכול להיות שהוא ידבר חלש מצד אחד, לעומת יצעק חזק מצד שני. הדיבור יש לו עוד מימד של מודולציה, יכול להיות מונוטוני מצד אחד ועם מודולציה מצד שני, ועל כל זה צריך עוד לתאר את הדיבור בצורה מדויקת, כמו החולה קופץ מנושא לנושא, או האם החולה סוטה מהנושא ולא חוזר אליו, או אם הוא סוטה מהנושא וכן חוזר אליו, אם הוא תקוע בנושא אחד ולא עובר לנושאים אחרים, וכל הזמן חוזר על עצמו. ביחס לבודק גם אנחנו מיישמים את הבר הזה, החשוב לנו העיקר ביחס לבודק זה שיתוף פעולה, בלי שיתוף פעולה מאוד קשה להגיע למסקנות של סטטוס, אז מצד אחד החולה יהיה לא משתף פעולה בכלל, באמצע הוא יהיה משתף פעולה, בצד הקיצוני הנוסף יהיה חוסר גבולות, הוא יתנהג לבודק כאילו שחברים ולא ישמור דיסטנס, ועל זה את כל היחסים הבין אישיים שיכולים להיות, מאיים, מפחיד, או סף התפרצות, סדוקטיבי וכן הלאה. עכשיו אנחנו רואים את הסטטוס המנטלי, שהוא בנוי בעצם על התצפית, וחשוב מאוד להבין שזה מסקנות על התצפית, זה כבר לא תצפית, כי כבר אנחנו רואים שיש לנו בעיה, חשיבה, אנחנו יכולים להישאל איך זה שאנחנו מעיזים לכתוב על חשיבה, אם אנחנו לא קוראים את המחשבות של החולה, ופה העיקרון של ההיררכיה של הסטטוס בא לידי. החשיבה מתבססת על הדיבור, אנחנו מניחים שהחשיבה שולטת בדיבור, ושהדיבור מייצג את החשיבה. ואז אנחנו רואים שיש לנו תצפית על הדיבור, ובהתאם לזה יש לנו סדרה של מסקנות לגבי החשיבה. לדוגמה, אם החולה קופץ מנושא לנושא, אנחנו מניחים שיש לו רפרנס אסוציאטיבי. אם הוא סוטה מהנושא ולא חוזר אליו, אנחנו מניחים שיש לו טנגנציאליות. אם הוא חוזר אליו אחרי הרבה זמן, אנחנו מכנים את זה צירקומסנציאליות. אם הוא תקוע באותו נושא כל הזמן ולא יכול לצאת ממנו, זה פרסברציה. וכך אנחנו בעצם מתארים חלק מהחשיבה, שזה החלק של ארגון החשיבה. בחשיבה יש לנו גם, בנוסף לארגון, תוכן ויכולת אבסטרקציה. בתוכן מעניין אותנו שני דברים, בעיקר, אחד זה הסיכון לעצמו ולזולתו, זה תכנים של סיכון ומחשבות שווא.
כי מחשבות שווא זה דבר מאוד מאוד קריטי לגבי ממצאי עבודה. נבדקת על ידי פתגמים וקטגוריות. תפיסה, מה שמעניין אותנו להבחן זה הלוצינציות, הזיות, והם בדרך כלל הולכים לפי החושים, ראייה, שמיעה וכדומה, והם יכולים להיות גם מחולקים בתוך כל אחת מהמודליטי, הם יכולים להיות מחולקים לפשוטים או מורכבים, למשל טיניטוס, צפצוף, זה הלוצינציה פשוטה, ודיבור, בן אדם ששומע אנשים מדברים, זה הלוצינציה מורכבת. והנה, גם התפיסה וגם החשיבה מתבססים על התצפית. בתפיסה אנחנו שומעים את הנבדק בדיבור, הוא אומר לנו שהוא שומע קולות, ויכולה להיות גם התנהגות הלוצינטורית, כאילו שהוא מקשיב לאיזה טלפון נסתר ומגיב אליו. האפקט מתחלק לאיכות האפקט, התאמה של האפקט והתגובה של האפקט, התאמה מתחלק לתכנים, התאמה לתוכן, התאמה לסיטואציה והתאמה להרגשה הסובייקטיבית. איכות האפקט זה שמח, עצוב וכן הלאה, ביטוי חיצוני של הרגש. התאמה לתכנים זה לדבר למשל על משהו עצוב ולחייך. התאמה לסיטואציה זה למשל להגיע לחדר מיון שזה לא סיטואציה משמחת ולחייך ולראות שמח. ולהרגשה הסובייקטיבית, אם הוא נבדק למשל מחייך, אתה צריך לשאול אותו איך המצב רוח שלו, ואתה יכול להתפלא שלפעמים הוא יגיד לך שהוא מדוכא. אי התאמה זה דבר שצריך לשאול עליו, כי הרבה פעמים אפשר להתבלבל עם מבוכה, אנשים יכולים לדבר על משהו עצוב ולא כל כך משמח ולחייך, ואז יהיה מבוכה, אבל צריך לברר את זה, מאוד חשוב. גם האפקט מתבסס על התצפית, על ההופעה, אנחנו מסתכלים על האפקט, על הביטוי החיצוני של המצב רוח, איך הפרצוף נראה, והדיבור, שהנבדק מדווח אם הוא שמח, עצוב וכדומה. כאן אתם רואים איך החלק השני של הסטטוס המנטלי, החשיבה, תפיסה ואפקט, בעצם מתבסס בצורה צמודה לתצפית, וכדאי שהוא יהיה צמוד לתצפית ולא יהיו סטיות במחשבה לגבי הפירוש של הממצאים, כי אז אפשר לטעות. החלק הבא בסטטוס המנטלי הוא מיוחד במינו, זה התמצאות, ריכוז וזיכרון. התמצאות זה בזמן, מקום ואנשים, ריכוז זה מטלה שאתה יכול לתת לנבדק לאורך זמן, או לבדוק איך הוא לאורך זמן מרוכז בשיחה. זיכרון בדרך כלל אנחנו מתייחסים למיידי, קצר, בינוני וארוך. מכלול ההתמצאות, ריכוז וזיכרון, אם הם פגועים, הרבה פעמים נהוג להגיד שהחולה מבולבל ויש לו הכרה מעורפלת. החולה הופך להיות חולה נוירולוגי בעצם. החלק הזה של התמצאות, ריכוז וזיכרון, הממצאים האלה הם הבולטים, הם עוברים להיות ראשונים בסטטוס, כל היתר זה נהיה יותר מאוחר, ובעצם מתחילים להתייחס למטופל, לנבדק הזה, כמקרה יותר נוירולוגי מאשר פסיכיאטרי, ולכן החלק הזה הוא מאוד מאוד חשוב בסטטוס המנטלי, כי יש לו השפעה על ההבחנה הסופית. אחרון חביב בהיררכיה זה שיפוט ותובנה. שיפוט ותובנה זה מסקנות על המסקנות. כלומר, מסקנות על התצפית במובן הזה שאנחנו מחליטים בעצם בשיפוט ותובנה, האם החולה פסיכוטי או לא פסיכוטי, והמילה פסיכוזה נולדה בבית משפט באנגליה כדי להגיד שהשיפוט פגוע ובוחן המציאות לקוי. ולכן באופן עקרוני בוחן מציאות, שיפוט ופסיכוזה הם סינונימים, מה הכוונה? הם אותו דבר. ומה הם אומרים? הם אומרים שהנבדק לא נמצא איתנו, הוא נמצא בעולם לגמרי אחר, עד כדי כך שהוא לא יכול לעמוד לדין או לקבל עונש. פה המקור של המילה פסיכוזה, שהיא נולדה בבית משפט, במיוחד כדי להגדיר בוחן מציאות ושיפוט לקויים, עד כדי כך שהבן אדם לא איתנו. מה עושה את זה שהבן אדם לא יהיה איתנו? מתי אנחנו יודעים שהוא חי בעולם אחר? אנחנו יודעים את זה כאשר יש לו מחשבות שווא, בחשיבה או הלוצינציות, הוא חווה דברים שלא קיימים או חושב מחשבות לא נכונות, ושני הדברים האלה הופכים אותו לפסיכוטי, שבוחן המציאות שלו לקוי והשיפוט שלו לקוי. יש אנשים שנוהגים לחלק בין בוחן מציאות לשיפוט, ולטעון שזה שני דברים שונים, שיפוט יכול להיות תקין ובוחן מציאות לא, אני לא רואה איך כזה דבר מתאפשר, ההבדל היחידי שאני יכול לחשוב עליו זה שבוחן מציאות יש לו יותר איזשהו גוון סנסורי, הבן אדם בוחן את המציאות וטועה, ושיפוט יש לו איזה גוון מוטורי אקטיבי, בן אדם מחליט החלטות לגבי המציאות וטועה בגלל שהוא פסיכוטי.
בשלב הזה הסטטוס מנטלי מכוון אותנו גם לשלב הבא. במקרה והחולה הוא לא נוירולוגי, הוא פסיכיאטרי, אז אנחנו צריכים להחליט אם הוא פסיכוטי או לא פסיכוטי. ופה אתם רואים את הבניין ההיררכי של המסקנה, שאמור להגן עליכם במקרה של חקירות או טעויות או ועדות חקירה, שבהם המקצועיות שלכם תיבחן ואתם תצטרכו להגן על המסקנות שהגעתם. זהו, וזה בעצם סיימנו את הסטטוס המנטלי, ואפשר לעבור יחד עם האנמנזה להבחנה מבדלת ולהגיע להבחנה.